לצאת לחופשה. איזה כיף. כן, אז אתה יודע מה? לך תתארגן, ואני מיד אקרא לך. מעולה. לא מצחיק, אני רק הולך להתארגן לחופשה. אמרתם שאתם רוצים חופשה, לא? לא, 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 עצור, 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 סגב. את עושה לי בושות. זה רע, הם לא שמו לב, מיקי. לא, זאת אומרת ש... פשוט. מה, להראות להם? טוב, לפעמים מתלהבים בהופעות, וזה... ילדים, יש פספוסים, מה, זה מצחיק. תראו מה קרה לי באמצע ההופעה. על זה נאמר... קראתי את הטוסיק. זה פשוט, נראה לי זה מהתנועה הזאת, קרה לי... זה אמור לקרות לי. פתאום אני שומע כזה. לא, שלא יקרה לך. טוב, אז מיקי, אני הולך...